בבוקר עם הלוק שלה ביוקר לא בודק את המחיר אני לא צריכה לשאול את המראה במעלית אני יודעת מי הכי יפה בעיר אני כולם מחכים לה על הממתינה אם זה לא דחוף לה אז היא לא עונה לא עושה סיפור עושה מבלה בעטיל עם הפיג'אמה קח מספר ואז תמתין תרשום 052-538-164 תוסיף גם 8 הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר אופס, הבאתי לו מספר אחר אני אין אחד שלא מכיר ואם אתה לא מכיר אותי אז יאללה שתי כוס מים כחביר הגננת כבר ידעה בגן שהיא מבספסת לי את הזמן לימדתי את המורה שלי לאן לצאת מבוקש את כל הלוס שלי איבנטים כל המקרר שלי מגנטים הרמטכ"ל ביקש ממני בטים מי זאת רוקדת על הבר כאילו אין מחר רוצה את המספר? תרשום 052-538-164 תוסיף גם 8 הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר אופס, הבאתי לו מספר אחר מי זאת? לפה אל תיגע תיזהר ותיפגע תחכה עד מחר נו אל תכעס הכל בשביל הפן אל תתקשר כי אין לאן כולם יודעים